להופיע בגוגל זה קל, להיחשב כסמכות זה כבר סיפור אחר. כל אחד יכול לבנות היום אתר. כל אחד יכול לכתוב ולהעלות פוסט ולכתוב מומחה ואפילו לקנות לייקים. אתה לא רק רוצה שיראו אותך, אתה רוצה שיבחרו בך. ב-MCT אנחנו לא רק דואגים שתופיע, אנחנו בונים את המוניטין שלך, עם מאמרים שמפורסמים באתרים שגוגל סומך עליהם, עם תוכן שכתוב נכון ונקרא על ידי האנשים הנכונים. רוצה להיות הכתובת עבורם? דבר איתנו ואנחנו נעשה את זה איתך. לא כל בעל עסק אוהב לעמוד מול מצלמה. לא כולם בנויים להצטלם, וזה בסדר גמור. אתה לא צריך להיות משפיען כדי שיכירו במומחיות שלך. ב-MCT אנחנו יודעים לבנות לך נוכחות דיגיטלית שקטה, אבל חזקה, שמבוססת על מה שאתה באמת מבין בו. לא הצגה ולא גימיקים. תוכן מקצועי שמציג את הידע שלך בדיוק כמו שהוא. אמין, מדויק ונוגע. רוצה שיכירו במקצועיות שלך בלי שתצטרך להוכיח כלום? זה מה שאנחנו יודעים בדיוק לעשות ב-MCT. דבר איתנו. פרסומת נעלמת תוך כמה שניות. תוכן איכותי נשאר לנצח. בפרסום ממומן אתה משלם על כל קליק, על כל חשיפה. לא שילמת? נעלמת. תוכן איכותי נשאר באוויר. מאמר מקצועי שלך שפורסם באתר חדשות עם מילות המפתח הנכונות וקישורים שמובילים אליך יופיע בגוגל חודשים ושנים אחרי שפורסם. בכל פעם שמישהו מחפש פתרון לבעיה שהמאמר שלך פותר, אתה מופיע מחדש. אנחנו ב-MCT בונים תוכן שגוגל לא שוכח, כזה שעולה בחיפושים שוב ושוב, כזה שבונה את השם שלך. רוצה לבנות נוכחות שתעבוד בשבילך? דבר איתנו, אנחנו כבר נדאג שגוגל ילך אחריך. יש דרך לגרום לגוגל לעבוד בשבילכם, ואנחנו יודעים איך לעשות את זה. תכירו את MCT, רשת אתרי החדשות שגוגל אוהב במיוחד. אנחנו נדע לשים אתכם שם בעזרת מאמרים מקצועיים, תשובות לשאלות אמיתיות וקישורים שמובילים אליכם. ככה גוגל מזהה אתכם כסמכות אמיתית ואמינה. הוא מחבר אליכם את האנשים שמחפשים בדיוק מה שיש לכם להציע. רוצים לשמוע עוד? תשאירו פרטים ונחזור אליכם. אנחנו יודעים מה מעניין את הלקוחות שלכם, ואתם תכירו את פורום המומחים של MCT. בכל אחד מאתרי החדשות שלנו יש פורום של מומחים מקומיים, אליו נשלחות שאלות אמיתיות של הגולשים, כאלה שמעניינות בדיוק את הלקוחות שלכם. אנחנו לוקחים את השאלות והתשובות שלכם, הופכים אותן למאמרים מקצועיים ומפרסמים אותם לצד הידיעות החדשותיות. אתם זוכים לתת ערך, להציג את הידע שלכם ולהפוך לאוטוריטה אמיתית בעיני גוגל ובעיני הלקוחות שלכם. רוצים להיות שם כששאלות נשאלות? תשאירו פרטים ובואו נגרום לזה לקרות. אתם בטח מכירים את הבדיחה איפה הכי טוב להחביא גופה. בעמוד השני של גוגל. את התוכן המקצועי שלכם אתם לא רוצים להחביא. אנחנו ב-MCT נעטוף אתכם בקידום אורגני שיטתי כדי שאף לקוח לא יפספס אתכם. נפרסם את המאמר שלכם באתר שגוגל כבר אוהב ונפיץ אותו במדיות השונות עם קישורים שחוזרים אליכם. רוצים להבין יותר? תשאירו פרטים ונחזור אליכם. תחשבו על זה רגע. מה אם כל לחיצה על קישור שלכם הייתה מקדמת גם את העסק של מישהו אחר, ולהפך? ב-MCT יצרנו רשת תמיכה חכמה של שיתוף פעולה אוטומטי בין בעלי עסקים. כשלוחצים על קישור שלכם, זה לא סתם עוד קליק. זה מעגל תמיכה עסקי שמקדם אתכם ואת כל מי שסביבכם. 30 בעלי עסקים, עשרות קישורים ומיליוני חיפושים בגוגל שמובילים אחד לשני. כי כשאתם מתקדמים, גם אחרים מתקדמים ביחד איתכם, וזה כוח שאי אפשר להתעלם ממנו. רוצים להיות חלק ממעגל כזה? דברו איתנו. לא רועש, לא פלצני ולא דוחף. קידום חכם קורה בשקט ומדבר חזק. אנחנו לא נבנה לך סרטונים קופצניים ונשלח אותך לרקוד בטיקטוק. אנחנו נבנה לך נוכחות שקטה, סמכותית, שמבוססת על הידע שלך, על הניסיון שלך והמומחיות שלך. קידום אורגני איכותי הוא כזה שלא צועק, אבל אי אפשר לפספס אותו. כזה שבונים פעם אחת נכון והוא עובד עבורך כל הזמן. זה הכוח של קידום עם תוכן איכותי.
רוצה להשאיר חותם בלי להתאמץ כל פעם מחדש? זה מה שאנחנו עושים. דבר איתנו. אתה משקיע באתר, כותב פוסטים בפייסבוק, אבל כשמחפשים אותך בגוגל אתה לא שם. למה? הלקוחות שלך מחפשים אותך בגוגל, ואם אתה לא שם, הם לא ימצאו אותך. המעטפת של MCT דואגת לשים אותך איפה שצריך, עם מאמרים, כתבות וקישורים, בתוך אתרים שגוגל סומך עליהם ואוהב לקדם אותם. כשלקוח פוטנציאלי מחפש פתרון, אתה זה שצץ לו בעין. לא כי שילמת על מודעה, אלא כי בנית את עצמך נכון. זה ההבדל בין עוד עסק לעסק שלקוחות מגיעים אליו לבד. רוצה להופיע במקומות הנכונים? תשאיר פרטים ובוא נעשה את זה חכם.